המון המון מזל טוב למזכה הרבים הגדול, האיש והאגדה, המלך של כל אזור המרכז וסביבותיה. הרב זר, אוהבים אותך אהבת נפש. כל הכבוד לך. תראה מה זה, ניצוץ קטן שאתה מדליק בלבבות של עם ישראל, גורם לגל של חזרה בתשובה. כמה השם שמח בך, כמה אנחנו שמחים בך. אז המון המון מזל טוב ביום ההולדת בני, אני היום מלידתי חשאל ממני. אתה צריך לברך אותנו. אבל התכנסנו כאן כל החברים שאוהבים אותך, לברך אותך בכל הברכות שבתורה. יא תותח, מצדיעים לך. יום הולדת שמח. הרב רפאל זר היקר, אתה מזכה את הרבים בכל מכל כל. אני מאחל לך מכל הלב נחת ושמחה, ומה שנקרא, אתה עושה חיסון אמיתי רוחני נגד הקורונה. כל הכבוד, כבוד הרב רפאל זר, הרב הגאון. אי, הרב רפאל, כן? את המזכית הרבים, אם תשכח להגיד להם שאנחנו במערכה חדשה כאן, אריה דרי. וכאן יהודה שוקרון, שאוהב את הרב מאוד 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 מאוד. מזל טוב ליום ההולדת שלך, ובעזרת השם, עוד כהנה וכהנה לזכות את הרבים, לברות גופה ונהורה מעליה, אמן ואמן. בי רפאל היקר והאהוב שלנו, השם ישמור אותך, אמן. אני לא יודע מה הזכות שיש לי, שנתבקשתי לברך את הרב. הרב מבורך, הרב מברך כל היום, אז... הנה אולי ההזדמנות הקטנה שסוף סוף אנחנו נברך אותך רב, שהשם יגדיל מעלתך כן יהי רצון, עוד ועוד ועוד כוללים בכל הארץ בעולם כן יהי רצון. תודה על כל מה שאתה בשבילנו, אתה מחזק אותנו המון, אנחנו שומעים אותך כמעט יום יום בערוצים השונים, והרב נותן לנו כוחות מיוחדים. יהי רצון שהשם ייתן לך כוחות מיוחדים הרב, תמשיך בעשייה המבורכת שלך, תמשיך עם המאור פנים שלך, אהבת עולם כן יהי רצון, ובעזרת השם שניפגש בשמחות הקרובות. הרב לימד אותנו מה זה לעשות מסיבת חנוכה הגדולה בתבל. יהי רצון שכל מסיבה של הרב תהיה הגדולה בתבל. אוהבים אותך המון הרב, נשיקות, חיבוקים ומזל טוב ענק עד 120 כן יהי רצון. מורנו ורבנו, מזכה הרבים הצדיק, הרב זר שליטה, מה אוכל לאחל לכבודו? כל הטוב שבעולם, בריאות, ועוד הפעם בריאות, שתמשיך לזכות את עם ישראל, ותתן לנו מקדושתך עד 120, מזל טוב, מזל טוב, מורנו ורבנו הצדיק. ורק בשורות טובות. כבוד הרב, הגאון והיקר, הרב רפאל זר שליטה, ציפור קטנה לחשה לי, שאתה חוגג יום הולדת, אז אני רוצה לברך אותך בנימה אישית, שתזכה לאריכות ימים ושנים, אורך ימים ושנות חיים ושלום יוסיפו לך, שתגדל ותעלה תמיד מעלה מעלה במעלות התורה והיראה. כמו שהרב קוק, זכר צדיק וקדוש לברכה, כתב בספרו אורות הקודש, בן אדם, עלה למעלה עלה, כי כוח אז לך, יש לך כנפי רוח, שתזכה תמיד להגדיל תורה ולהדירה, גם אצלנו ביהוד מונוסון ובכל הארץ, שזכות הרבים תמיד תמיד תעמוד לימינך, שכל משאלות ליבך, כבוד הרב, יתגשמו לטובה, וכל שתבקש לו יהי, ממני שמירון. מורנו ורבנו, אני שמח לברך אותך ביום הזה, יום הולדתך, ביום שבורא עולם החליט שהעולם צריך אותך, אז מי כמוני שמחים על ההחלטה המבורכת הזאת. אנחנו ודאי צריכים את הרב, צריכים אותו חזק ובריא על ממלכתו, נמשיך להגדיל תורה לאדירה, נמשיך עם כל הפעולות הנפלאות והאדירות, ויהי רצון שמתוך בריאות איתנה, נורא מעליה, תזכה לנחת, מכל יצאיך לצאיך, כל התלמידים שהרב מעמיד והמשיך להעמיד, ויהי רצון שלשנה הבאה בעזרת השם, במניין החדש, תחוד חלק ממנו כבר, שם נחגוג את יום ההולדת של הרב, הרבה בריאות, הרבה ברכה והצלחה, תודה רבה. למורנו ורבנו הרב רפאל זר היקר, ברכת מזל טוב ליום הולדתך עד 120. ביום ההולדת של בן אדם זה יום מסוגל לברכות ולישועות, ואנחנו מבקשים לך שתברך אותנו בסייעת דשמיא, שהקדוש ברוך הוא נותן לך שתיתן לנו, שהקדוש ברוך הוא ייתן לך הלאה את הכוחות לקרב את כל הרחוקים להבינו שבשמיים, ובעזרת השם יפוצו מעייניך חוצה נחת מכל יוצאיך לצאיך, אמן ואמן. כבוד הרב היקר, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב, נחת, בריאות, אוהבים אותך על כל העשייה שלך, שנים שנים עוזר לאנשים, מכין נפשות, תבורך מדי שמיים, אבל גם אנחנו פה בפתח תקווה מוכרים ומעריכים, מאחלים לך נחת, בריאות, משתמשים את כל משלות ממך,
מכל הלב. תודה לכל ומזל טוב. לידידי הגדול, מעוז ומגדול, פפה פיד מרגליות, מזכה הרבים, מקים מולה של תורה, הגאון רבי רפאל זר, שליט כבוד גדול בשבילי ושמחה גדולה לברך אותך בברכת מזל טוב, ימים עליהם המלך תוסיף, בעזרת השם עד 120 שנה, יקוים בך, כל היום חונן ומלווה, וזרעו לברכה, אתה כל היום חונן ומלווה, וזרעו של הקדוש ברוך הוא, מקרב בנים ובנות אביהם שבשמיים, שהקדוש ברוך הוא יקיים בך בעזרת השם, וזרעו לברכה, שתראה נחת מכל יוצא חלציך, בנים ובני בנים, נכדים ונינים, אתה ואשתך הרבנית, שתראו ותמשיך ותזכה להגדיל תורה מתוך יישוב הדעת, מתוך משכן של קבע בעזרת השם, נזכה שתזמין אותנו לחנוכת הבית, ונשמח ביחד בעזרת השם, מזל טוב, מזל טוב. אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה, כבוד הגאון הרב רפאל זר, הקדוש ברוך הוא יאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים, בסימן טוב ומזל טוב ורגל יום ההולדת, עוד ינובון בסביבה, דשני ורעננים יהיו, חיים ארוכים, שלווים וטובים, להגדיל תורה ולהדירה ולזכות את הרבים, הון ועושר בביתו וצדקתו עומדת לעד, אמן כן יהי רצון. אני רגיל לברך את עם ישראל בכל יום בברכת כהנים. זכיתי להיות מזרחו של אהרן הכהן. אני תמיד אוהב לברך באהבה את כולם. אבל יש לי אהבה מיוחדת למורנו הרב, מזכה הרבים, הגאון הצדיק רבי רפאל זר, שמחטט רגליו, עושר נפש למען עם ישראל, להרבות חילים לתורה ולעבודה. ייתן השם יתברך שתזכה בברכה של יעקב אבינו. ישמחה אלוהים כאפריים וכמנשה. תזכה להעמיד גם אפריים, וגם מנשה. גם אנשים שרי תורה, גדולים בתורה, וגם גדולים בהנהגה הגשמית, שהם גם כן עוסקים מתוך אהבת השם ואהבת ישראל מנשה. אז ישמחה אלוהים כאפריים וכמנשה. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, כה תברכו את בני ישראל אמור להם, יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, ושמו את שמי בני ישראל ואני אברכם. זו ברכה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו רק צינור להוריד את השפע. אז הקדוש ברוך הוא יזכה אותך בכל הפרשנות על שלושת הפסוקים, וברכה יאר יישא, לאריכות ימים, בטוב בנעים, תזכה להגביל פני משיח, אמן כן יהי רצון. לרב הגאון הרב רפאל היקר והאהוב, שהשם ישמרכם וחייכם, מאחל לכם אורך ימים ושנות חיים, עד 120 כמו בן 20. יפוצו בנתכם חוצה בכל ישראל בתורה ויראת שמיים טהורה, שתזכו בעזרת השם להחזיר בתשובה את כל עם ישראל בתוך אהבה ואחווה, שלום ורעות, בריאות, ששון ושמחה, נחת מכל יוצא חלציכם, שישם יתן לכם בעזרת השם לבנות את הבניין בנחת ושלווה, עושר וכבוד, וכן יהי רצון ונאמר אמן. מגדולי מזכי הרבים בארץ ובעולם, הגאון הגדול בתורה, ביראה, בעבודה, רבי רפאל זר שליטה. קטונתי מלברך את כתר, אבל אומר רעיון קצר שחושבני שהוא כפתור ופרח על מהותו של כתר. בנוהג שבעולם ביום הולדת עושים שמחה, שרים, אוכלים, שותים. והשאלה נשאלת, שמחה זו מה עושה? הרי האדם ביום הולדת, זאת אומרת שהחיים מתקרבים לכיוון הסוף, לא משנה איזה גיל, עד 120. אז צריכים לכאורה קצת יותר רצינות. מה? החיים רצים, ואם הוא בגיל 80-90, היום הולדת עוד יותר גדולה, הרי הוא מתקרב לסוף עוד יותר. מה הפשר? חשבנו בסייעתא דשמיא, זה תלוי בשני בני אדם. יש אדם שכל ימיו מנצל אותה. בן 30, בן 40, בן 50, לא משנה מה, הוא מנצל את הימים שלו. ואברהם זקן בא בימים, מביא את הימים איתו. עד כזה, היום הולדת צריכה להיות שמחה גדולה. למה? איזה גיל שהוא, ניצל את הימים שלו. אבל יש אחד, סתם שורף את הזמן. עד כזה, באמת צריך לבכות ביום הולדת שלו. לא חבל על הימים שלו. אני ביודע, רק הטלפונים שאני מקבל, שלום, מדבר תלמיד של הרב זר. מאיפה כבודו? אני מקריית אתא. מאיפה כבודו? מטבריה. מאיפה כבודו? מאשדוד. מאיפה כבודו? מבאר שבע. בן פורת יוסף. תלמידיו ותלמידיו בכל הארץ. זוכים כל שבת פה להתענק תלמידי החכמים על העלון המפואר של כבודו, מלא בתורה ויראה ועבודה. וכבודו מביא את הכל בשמחת חיים.
אשרי העם שככה לו, שאלו רבנה, רבותיו ולו מנהיגיו. אסיים בברכת הדיוט, שיאריך ימים הממלכתו עד 120 כ-20, וירחיב גבולו בתלמידים, והמוסדות יגדלו ויגדלו, חיי כל המשפחה כולה. יזכה לראות גם את כל יוצא חלצה, וגם ידידנו הגאון רבי שמואל, חיבורים הנפלאים והמתוקים והמאירים, שכולם יאירו בכל העולם. מזל טוב, מזל טוב. נחמוד אחי היקר, הרב הגאון, רבי רפאל זר שליטה, ראש ישיבת קרבנו לעבודתך, אני רוצה להכין לך בגסל נחמוד ההבלדת שלך שזזכה לערות ימים שנים, להגדיל תורה לאדירה, תמיד תמשיכה לבנה, להחזיר כוחם בתלמידים, למות של האלפים, ותשאר את הלכון מה שעדיך, שעדיך במדינה החדש, פילי פלאים, שיהיה בניין תפעלת בין התלמידים, ורצו גאה בך בחשוב, והכל תלחם, ברחם זי, כל השיר הוא עושה, הדבר מצא בידו, ותראה לך בכל התחלה לתך, גם בגשמיות, גם בחשיות, בכל כל כל, אין לי רצון ונועמד. כבוד מזכי הרבים, הגאון המפורסם, הרב רפאל זר שליטה, אנחנו גם מצטרפים כיהודה ועוד לקרא לכל המברכים החשובים והנכבדים, שהקדוש ברוך הוא יברך את הרב להמשיך לעשות חיל, להגדיל תורה ולהדירה, להרבות גבולו בתלמידים, עם בריאות ונחת וסוב השמחות, לאורך ימים ושנות חיים, אמן.